הגביע הזה מחכה לזוכה. האם מכבי בפעם השישית? האם ריאל מדריד בפעם התשיעית? חיזיון מדהים של כ-10,000 ישראלים שבאו לכאן. מכבי בשנתיים האחרונות 0-7 נגד ריאל. הפסידה לה 7 פעמים רצוף ברציפות. נותן ליול, רודי פרננדז, יורד את פוגע בשלושה הראשונה. הנה פנימה שוב. לעומת זאת מכבי הולכת לצבע. בסופו עושה את הנקודות הראשונות. אוחיון מתחיל לרוץ עכשיו. הולך כל הדרך אוחיון, מגלגל את הכדור פנימה. ומכבי עולה ליתרון 6-5. דווין סמית. דווין הולך ושם את הכדור יפה. דוויל סמית מוצא את עצמו חופשי לגמרי, ושם את השלשה. יוגב מסתכל, רואה את דיוויד בלום, מניע את הכדור יפה לדוויל סמית, לניטור עם הלוח בפנים. הוא שאמרתי. פרי סרייס מוריד את האימונית שלו. רודי יורד וכל יעד לשלוש. דאודן כדור חוזר, יול רץ עכשיו, נותן את הכדור הזה לצעד וחצי לפליפה רייס. והיתרון עובר לספרדים ל-14-13. רייס פותח את הדרך בשביל יול בורוסיס. שם את הכדור בפנים. רודי פרננדז, פנימה החוצה, פנימה החוצה. ובסוף יורה ולא פוגע. אבל מגיע רודי פרננדז לריבאונד הזה. אני מקווה שזה לא מה שמחכה לנו. הכדור עכשיו של סרחיו רודריגז ל-3, יש לו. יול. רס יורה ופוגע. הם עכשיו באחוזי קליעה מדהימים, כל דבר נכנס. כל ריבאונד התקפה, זה פחות התקפה מתפרצת. נטיירי סייס, רואה שם דרך להיכנס ונכנס עם זה, עכשיו סעד העבירה. הסטארט שלו הוא פשוט מדהים. מרגע שהוא נכנס, הכל התחיל לעבוד כאן. והנה מגיע סניור ג'ייסי קרול. בלו מתפנה, עולה לזרוק, ושם את זה בפנים, ל-2. עכשיו השעון מתחיל לרוץ. יאללה, פיק אנד פאפ, הנה דיוויד, הנה בלו. לא, לא יכול לזרוק מכאן, עכשיו הוא לוקח את הזריקה המשוגעת, אז עומד! של שתי נקודות, זה משחק חדש, יול עם הכדור. מירוטיץ' כמו בגמר הקודם ב-2011 עדיין לא בעסק. רודי לוקח זריקה משוגעת אבל שם אותה, 3 נקודות כמו בפתיחת המשחק. למזלה של מכבי גם יול לא בעסק. חוסניטיס, פעל, השופטים מסתכלים אחד בשני. זה לא טוב. הנה דווין סמית, יש, 3 נקודות. ליחמן את הכדור הזה. מכבי תל אביב ביתרון 41-40. יום מוציא את הכדור הזה לדרדן ל-3, יש לו. מה אתה אומר על זה? מה אתה אומר על יחמן עם השלושה הזו? נהיה מעלה בטיול, זה כמעט הצליח. דווין סמית עכשיו כמעט מצליח, ובסוף זהו. טיוס שוב היקמן, מוציא לכדור עכשיו לדווין סמית, יש לדווין 3! כדור חוזר של מירוטיץ' וקולע את השלושה הזו מצד שני, סרחיו רודריגז. שלוטר מגלגל פנימה כדי לקבל את הכדור מרודריגז, רודריגז הולך לבד, סל ועבירה. זהו דווין סמית שנותן לבלו. בלו מריץ קדימה את טיוס! וטיוס מרופף לו. סלוטר חוסם, עדיין רודריגז לוקח שלושה. איזה יד, יש לו זריקה של עדיפה כזו. הכדור של היקמן מוציא את זה עכשיו לרייס ל3 נקודות. רייס מחטיא, נכנס. טבעות קשות, טבעות קלות. 7 דקות ו-4 שניות. הנה חוזר את השלושה הזו מירוטיץ. אסור לעזור. עכשיו בלו נימה לסחוסיאניטיס, שוב בלו ל3, יש לבלו 3. אוי ובוי לי,
אוי ובוי לי. זה סרחיו רודריגז שמתעורר ופשוט לא מחטיא. ואז הוא מחליט להיכנס. סל יפה מאוד שלו. תראה מה זה ריאל זה. שם את זה בפנים, לשוויון. שתי דקות 40. הנה טיוס, הנה טיוס הגיבור. חילוף והגנה. פיקמן זורק, לא טוב. בלו לוקח את הכדור ושם את זה בפנים. זה הפך לאסיסט הדבר הזה. לא, מה, לא ביקשנו מזל קצת? מה אתה רוצה שנעשה? קח אותו שמאלה, קח אותו שמאלה. לוקח אותו ימינה. עבירה. שם את זה בפנים. מה זה? ראי, שים עוד אחד מהזריקות המשוגעות שלו. עבירה. הוא סגר לו את השמאלה, הלך ימינה סוף סוף. בורסיס כדור שני. גם זה בפנים בשוויון, 73, כדור של מכבי. היקמן מנסה לחדור עם זה. מוציא את זה לרייס. רייס זורק. לא, לא. לא נכנס. והכדור הזה צריך להיות של מכבי. אני אומר לך הערכה, למה אתה לא נותן לי? לא, הערכה. הערכה, נגמר הזמן. נגמר הזמן, ב-73 הולכים לעוד 5 דקות של כדורסל. ורייס קולע את השלושה הזו. שלום גם לך. שלום גם לך. רייס לוקח עוד שלושה, זה שמאלה וזה נכנס. הוא פאקינג שחקן. הוא פאקינג שחקן. לו מנסה להתפנות, הוא מקבל את מירוטיץ' קשה לו. הנה זה בא! שזה עובד, זה עובד. החליק. מוציא לכדור לפרננדס, חטיפה של היקמן. זו עבירה על היקמן, וזה אולי מסמן את הניצחון של מכבי. אומנם דקה וחצי לסיום, אבל זה הולך לשם. זה הולך לשם. תקלו האיש יודע. רייס מאבד את הכדור ויוגב אוחיון עם הכדור האחרון. מכבי תל אביב אלופת אירופה ל-2014. הישג נפלא לקבוצה, הישג נפלא לדיוויד בלאט, הישג גדול למועדון והישג גדול ונפלא